לחצתי. דבר. אז רגע, איך ככה, התחלת כן? יצחק מספר איך הוא התחיל ללמוד גיטרה, זה מאוד חשוב. דבר. כן. אני בגיל 13. בגיל 7 התחלתי לנגן אקורדיון. אני בא ממשפחה שכולם היו מנגנים שם. אבא שלי היה מנגן בבתי קפה בגיטרה, בחיפה. כן. בזמנו, בשנות ה-50. כולם היו מנגנים אצל המשפחה, ואני ניגנתי אקורדיון בהתחלה מגיל 7 עד גיל 13. קראת תווים. למדתי תווים קצת נורא וכל זה, אבל לא הייתי טוב בתווים. והייתי מנגן משמיעה, היא הייתה אומרת לי כך, תלמד את הקטע הזה. הייתי אומר לה, תני לי פעם אחת לשמוע. שמע, ואני לומד. והייתי חוזר למחרת, רק מזה ששמעתי, אז ניגנתי, זה לא מהתווים, זה ששמעתי, זה זיכרון, אתה מבין? כן, כן. ואז התחלת גיטרה. ובגיל 13 עברתי לגיטרה, כן, בהתחלה הייתה לי גיטרה סתם, כזאת קרש עם גיטרי ניילון שאני בניתי. אבל כשבאתי לגיטרה, כבר בעצם אני יודעים מה זה להפוך אותי, ידעתי מה אקורדיון. כן, אבל גם הטכניקה שלך היא טכניקה של אחד שלמד קלאסי, איך שאתה מבין. כן, אני למדתי בעיקר, אני אגיד לך,